מי נפגע, בולש? הבנות שלי, הרבה, אני מוכן לומר לכם, אני לא יודע איך לנתק את השיחה הזאת, ואני לא נתק אותה. הדם של הבנות שלו עדיין לא התייבש, והוא עדיין מדבר על שלום. אני לא מבין את הדמות הזאת. הכתבות שלך לא רוצים לראות את זה. בגלל זה עזבת והלכת. אני עז א-דין אבו אל-עייש. אתה מעזה, אבל אתה כמו ישראלי. פלסטיני ממחנה פליטים ג'באל. אתה ישראלי, אבל אתה עזתי. מה לעשות? אתה היית כאילו שייך ולא שייך. לא אני בחרתי. אמרו לי, אתה ישראלי. בדיוק שנה אחרי שהגעתי לאמריקה, פרצה עוד מלחמה. אני לא שייך. אחרי שנים באמריקה, אני מרגיש זר בשני המקומות. אני זר בשני הצדדים. הייתי רוצה לצאת מפה, ומאוד לא הייתי רוצה למות פה.